יש בינגו, יש. שים את היד, תן לי את היד. רגע, רגע, תפוס, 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 הכל נופל מפה. תעצור על התפרצות לשנייה, שנייה. אתה לא חייב לומר דבר כזה, דבר כזה, דבר כזה, דבר כזה, דבר אני ראיתי אותו בשנייה האחרונה, אתה ראית את היד שלו? אני אומר לך, ראיתי אותו עוד מרחוק, אחי, נסעתי פה. יאללה, זה לא שדה, תעשו יותר זמן, 43 من وين انت رمالله رمالله تبغى تاخذ مصاري رجا اوكي رجا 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 אני מנסה להבין איפה הם, אני אשתהל להם בגיף, 410 איפה אתה שפוטף, ביניהם, ביניהם. שני רכבות, תעלו, תראו את הפה. אין, אי אפשר לסגור את התיק, אני לא יודע איך הוא סגר אותו. זה הרבה פה, מה יש לנו שם, יאללה? יש לו פה כסף. יש לו פה כסף זר, אלי.